אז שלום לכולם, שמי דוד ואיתי נועם אפק, הזוכה המאושרת וגם המבורכת וגם זאת עם הכבוד. ב- בעבודת כיתה שעשינו במסגרת הקורס רגולציה, פוליטיקה ורגולציה של טכנולוגיות חדשות, קורס לתואר ראשון שניתן באוניברסיטה העברית. והנה התרגיל, קודם כל אני אראה לכם את התרגיל. זה התרגיל. לא דיברתי עם הסטודנטים על קליטת פחמן דו-חמצני בכיתה, כי זה אחת מאלפי ומאות של טכנולוגיות חדשות שמתחרות, והתלמידים קיבלו את המטלה להבין את הנושא ולהציג אותו באמצעות 5 שקפים, 3 מהם על הטכנולוגיה והפוליטיקה שלה, ושקף נוסף מבקש מהם להבנות שאלת מחקר, בהתאם לליבה של תרגיל שהם כבר עשו, על נושא שהם בחרו אחר, והשקף האחרון הוא שקף של לנסח נייר מדיניות, כמו בתרגיל שהם עשו. מתוך 18 סטודנטים שהשתתפו בתרגיל ועשו אותו במהלך השיעור, נועם זכתה. יש לה מלגה של 5,000 שקל לנסיעה לכנס, קורס או לחילופי סטודנטים, השנה, בשנה הבאה או בשנה שלאחר מכן. זהו, אז ביקשתי מנועה, ואני שמח שהיא הסכימה גם להציג את התרגיל שלה. בשבילי זה היה אושר לראות את זה, זה שמחתי מאוד, וגם אחרים צריכים לראות. אז בבקשה נועם, וברכות שוב. תודה, תודה רבה. אני שנייה אשתף את המצגת. אוקיי. רגע. יפה. אוקיי. אנחנו כבר מתחילים לראות את זה, רק צריך להגדיל את המסך, והצלחת כבר. מעולה. אוקיי. אז נתחיל בגדול בקצת הקדמה על מה זה באמת ספיגת פחמן דו-חמצני. בגדול, כפי שאני מניחה שרובכם יודעים, פחמן דו-חמצני באמת הפליטה שלו מאוד מזיקה לשינוי האקלים, ואחד מהפתרונות הטכנולוגיים זה בעצם לכידה או הגירה שלו והטמנתו או שימוש חוזר שלו לצרכים שונים. לשם כך יש מספר טכנולוגיות ומספר שימושים שפחות ניכנס עליהם כאן, כי זה פחות במה שאנחנו עוסקים כרגע, ויותר נתמקד באמת בהיבטים הפוליטיים כפי שהיה במטלה. אז באמת נתחיל במה ההיבטים הפוליטיים הבינלאומיים. כפי שאתם יודעים, יש לנו כל מיני הסכמים בינלאומיים שנעשו על ידי כל מיני פסגות, ובעצם חלק משיתופי פעולה אזוריים, וזה אחד מהדברים שמדינות הסכימו עליהם, לדוגמה בכנס ב-G8, אז באמת ככלי מאוד יעיל, במובן הזה של עמידה ביעדים בינלאומיים שהוצבו בפסגות שונות שנערכו. מנגד, יש לנו את הפערים בין מדינות מפותחות למדינות מתפתחות. מדינות מתפתחות באמת מובילות בהיבטי הטכנולוגיה, בעוד שהמדינות הלא מפותחות קצת חוששות מלהיות הפח זבל של המדינות העשירות, לבאמת ההגירה של הפחמן הדו-חמצני ושל כל ההיבטים היותר שליליים שלו, ולהיכנס לחלק מכל התעשייה הזאת, שכפי שאנחנו יודעים, בכל מה שקשור לפיתוח ולייצור, מדינות מתפתחות או מוחלשות או עניות, באמת מקבלות את הקצה הקטן של המקל. עכשיו, אחד מהבעיות הנוספות זה אתגר הפעולה הקולקטיבית, כשיש לנו את הפער הזה בין מדינות מפותחות, אם נסתכל לדוגמה על הסקנדינביות, שיש להם הרבה תשומת לב פוליטית, וזה גם נושא מאוד פוליטי אצלם, לעומת מדינות שיש להם פחות רווח פוליטי מזה, יש לך איזושהי בעיה שאתה חייב שיתוף פעולה מאוד גדול, וזה לא בהכרח תואם את האינטרסים של כולם, ויוצר מצב שיש לפעמים מדינות בודדות שמובילות את המהלך הזה, לעומת מדינות שקצת נגררות מאחור. עוד בינלאומי,
זה באמת הגרין וושינג, בעצם בסופו של דבר אגירת פחמן דו-חמצני זה אגירה של משהו שנפלט מייצור כלשהו, זאת אומרת הייצור של חברות הפוסילים ושל חברות החשמל ממשיך, ובאמת לא מתפתחים במקביל לזה, או זה יכול למנוע פיתוח של אנרגיה ירוקה, שלא פולטת פחמן דו-חמצני. וזה החשש של השימוש של התאגידים וניצול של אנשים בעלי הון לדבר כזה. וזה באמת מתקשר להיבטים הפוליטיים המקומיים, כמו שתאגידים, שתעשיות נפט, פחם, פוסילים, רואות באגירת פחמן דו-חמצני כאפשרות לומר, אוקיי, אני עומד ביעדים שלי, אני מזהם, אבל הנה תראו, אני בעצם גם מטפל בפחמן הדו-חמצני בו זמנית, וזה פשוט לא גורם לשינוי מבני עמוק במודל ייצור. בנוסף, יש לנו גם סיכון פוליטי לממשלות, בסופו של דבר זו טכנולוגיה שעולה כסף, והיא מגיעה כנראה על חשבון דברים אחרים, כמו כל מדיניות כלשהי, וזה מוביל לסיכון כלכלי, או לסיכון פוליטי, במובן הזה שזה אולי לא התמקדות הפוליטית שממשלות היו רוצות. בנוסף, יש לנו התנגדות ציבורית ומקומית, שכל הטכנולוגיה הזאת צריכה להיות מאוחסנת איפשהו. אם אנחנו נסתכל לדוגמה על מדיניות של שבועות הרוח, זה בדיוק אותה בעיה, שזה אולי פתרון יעיל מבחינה אנרגטית, אבל האנשים שגרים בסביבה מאוד ניזוקים ואיכות החיים שלהם יורדת כתוצאה מזה, אז באותה מידה ככה גם עם אגירת פחמן דו-חמצני, והמתקני אגירה והטמנה שזה צריך לעבור. בנוסף, יש לנו את הבעיה של כל מדיניות רגולטורית ארוכת טווח, שתוצאות רואים רק בעוד כמה שנים, התועלת לא מיידית, ולא רואים את זה ישר. זה לא פתרון קסם שמחר אתה מתעורר, ואתה רואה שפתאום נפתרה בעיית האקלים, וקשה להצדיק את זה גם מבחינה כלכלית של השקעה, וגם פוליטית. בסופו של דבר נבחר הציבור כנראה לא יראה את הרווח מאותו מהלך שהוא מקדם במהלך הקדנציה שלו. עכשיו נעבור למרוויחים ולמפסידים. כפי שכבר אמרנו מקודם, יש לנו את הדחייה למעבר לאנרגיה ירוקה, זאת אומרת, הפחמן דו-חמצני שנפלט משתמשים בו אך ורק, כשהוא נפלט מהייצור, אז בעצם זה מונע אינטרס לפתח אנרגיה ירוקה, נטל כלכלי של הפיתוח, הקושי הרגולטורי במדינות מתפתחות, שקשה להם להטמיע טכנולוגיה מורכבת, זה עולה להם המון המון כסף, וגם מבחינת ארגון רגולטורי זה הרבה יותר קשה. גם כשמסתכלים על המאבק האקלימי ארוך הטווח, זה באמת בעיה, כי זה פחות מיקוד לפתור את הבעיה הכללית, ויותר קצת כמו לפתור את הפליטה של גזי החממה שעדיין ממשיכים. לחברות תאגידים ושל חברות הדלק והפוסילים זה דווקא מאוד רווחי, כי זה מאפשר להם לעמוד ביעדים ירוקים שנקבעו מבחינה רגולטורית, ולהמשיך את המודל העסקי הקיים שלהם. בנוסף, תעשיות שאולי יש להם מחלוקת פוליטית, כמו שכבר דיברנו על הפוסילים, אז הן פתאום יכולות להיראות קצת פחות מזיקות לסביבה, והן יכולות להמשיך כפי שהם פעלו. בנוסף, זה יכול גם לגרום למדינות לעמוד פורמלית ביעדי אקלים, אבל לא בפועל. זאת אומרת, זה מין סוג של כיסוי של הבעיה, בלי התמודדות עמוקה, וזה גם מאפשר לחברות טכנולוגיה וחברות הנדסה להתפתח ולנצל את הידע שלהם בכל התחומים האלה. וזה בעצם המפה של המרוויחים והמפסידים מהדבר הזה. אוקיי, אז איך בגדול כל זה קשור לפעולה קולקטיבית? בסופו של דבר, כמו הרבה בעיות, יש לנו את בעיית הטרמפיסט. אין שום פתרון בלי פעולה קולקטיבית. התועלת בסופו של דבר היא גלובלית, אבל התועלת האינדיבידואלית לאנשים בעלי הכוח היא לא בדיוק מיידית. אז אם נסתכל לדוגמה על העלויות, אני בתור המדינה צריכה לשלם מיסים על איזשהו פתרון שאני לא רואה לו אופק, או אני לא רואה את התוצאות שלו בטווח המיידי. זה דורש המון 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 השקעה כלכלית, ובנוסף זה דורש שיתוף פעולה, זאת אומרת שלא רק המדינה שלי תפעל, אלא שכל המדינות ביחד, ואין להם בהכרח אינטרסים משותפים. בנוסף זה אומר שאני צריך לקחת כסף שיש לי עכשיו, ולהשקיע אותו למשהו שאני לא בוודאות ארוויח ממנו, אולי אפילו הנכדים שלי לא ירוויחו ממנו. אני לא צריך לעשות שום שינוי, ובגדול זה בעצם אף אחד לא רוצה לשים את הכסף שלו, אלא אם האחר לא שם, וזה שם אותך באיזשהו מצב של מלכוד, שכל עוד אף אחד לא מוכן לוותר על החלק שלו, אז אף אחד לא ירוויח וכולם יוצאים המפסידים, וזה בגדול בעיית הפעולה הקולקטיבית.
אוקיי, אז עכשיו אני אעבור שנייה למשהו הטיפה יותר מחקרי, שלקחנו מהתרגילים הראשון והשני שנעשו במסגרת הקורס. בגדול לקחתי את המבנים של השאלות והתאמתי אותם לנושא שאנחנו מדברים עליו עכשיו. אז שאלת המחקר הראשונה, כיצד התפתחה המדיניות הרגולטורית לקידום ולפיקוח על אגירת פחמן דו-חמצני במדינות מפותחות בין השנים 2005-2020. כאן אנחנו באמת רואים פיתוח של המדיניות, זה באמת יותר משהו תיאורי. בשאלת המחקר השנייה, כיצד מתאפיינת כיום המדיניות הרגולטורית לקידום, מימון ופיקוח על אגירת פחמן דו-חמצני. זאת אומרת, באמת אפיון ולראות האם אנחנו מסתכלים על משהו טיפה יותר מקומי, על משהו טיפה יותר בינלאומי, אחריות תאגידית, או דווקא בעצם משהו שטיפה יותר פיתוחים וקידומים של פרויקטים ממשלתיים. והשאלה השלישית, אלו גורמים מעצבים את המדיניות הרגולטורית לקידום ולפיקוח על אגירת פחמן דו-חמצני. אנחנו באמת רוצים לראות מי הכוחות שפועלים מאחורי הרגולציה, מי עומד מאחורי המצב שאנחנו רואים אותו כיום מבחינה רגולטורית. אז ההשערה הראשונה שמדובר בגורמים מקומיים, זאת אומרת, אנחנו משמרים את התעשייה המקומית, משמרים בעלי אינטרסים שנמצאים בזירת המדינה שלנו, אפילו בזירת הסטייט, אם אנחנו מסתכלים על ארצות הברית. וזה באמת הגורם המפעיל. הגורם השני זה גורם בינלאומי, שלחץ בינלאומי של מדינות גורם לאיזושהי הצהרות כמו ה-G8, שהם מחליטים שהם עומדים באיזשהו יעד מסוים, אבל לדוגמה, ארצות הברית לא עמדה באותו יעד, ואין לזה באמת השלכות עליה. אז באמת זה באמת לא מוביל לאיזשהו יישום רחב, וההשערה השלישית, שהתועלת הגלובלית, לעומת העלות המקומית, יש להם איזושהי אינטראקציה ביניהם, וזה מוביל לאיזושהי רגולציה יותר זהירה, ואיזושהי ציפייה לאיזשהו מימון חיצוני לדבר הזה, וגם זה לא באמת יעיל אם נסתכל על זה מבחינת אפקטיביות. עכשיו, החלופות מדיניות. אז כמובן, הלקוח, המשרד להגנת הסביבה, או כל גורם אחראי, בעיית המדיניות, באמת דיברנו על זה כבר, והגורמים של הבעיה, גם אז שילוב של מקומיות גבוהות, היעדר מנגנוני מימון יציבים, וחשש ציבורי ולחצים רגולטוריים סותרים. אז אחת החלופות זו רגולציה אינטגרטיבית מחייבת, שזה שילוב של CCS כחלק אינטגרלי במדיניות אקלים מחייבת, זאת אומרת, איזשהו קביעה של יעדים, באמת אחד מהדברים שדיברנו עליהם מבחינת ה-G8 לדוגמה. חלופה שנייה, שזו התערבות מדינתית ממוקדת בפרויקטי הדגמה, זאת אומרת, להראות לציבור, הנה, יש לי קבלות, אני יכול להראות שהדבר הזה עובד, מצד שני, זה מגיע מעלות תקציבית, וגם איזשהו גם לבוא לציבור ולהגיד, זה לא עובד. והחלופה הראשונה, סליחה, בלבלתי בסדר, אבל לא משנה, הסתמכות על מסגרות בינלאומית ומנגנוני שוק, זאת אומרת, לעמוד באיזושהי התחייבות בינלאומית, אבל גם להסתמך גם על השוק הפרטי. אבל זה גורר שאין התערבות רגולטורית מבחינה חוקית, וזה גם אולי מוביל לזה שלא יהיה יישום רחב של המדיניות. עכשיו נראה לי אני אעבור לחלק שנדבר שנייה קצת על איך ניגשתי לעבודה, אלא אם כן דוד תרצה לשאול שאלות. לא, רק שנייה, אני רוצה לתת לך זמן לנשום, וגם להעלות אותך למסך וגם אותי, ובאמת יפה, גם היכולת ללמוד את הנושא תוך שעה וחצי וגם לייצר מצגת. אז מה שנדבר עליו, איך ניגשת לעבודה, אני חושב שזה החלק הבא, ואחרי זה איך עשית אותה עם כלים טכניים של AI. אז בבקשה. אוקיי, אז השלב הראשון זה להבין על מה אני מדברת. מה זה פחמן דו-חמצני בכלל, מה זה אגירת פחמן דו-חמצני. אני אישית לא הכרתי לטכנולוגיה, אז זה גם היה נחמד ללמוד עליה. אז בגדול, נסתכל להבין באיזה כלים זה קורה, איך התהליך עובד באופן כללי, כדי שאני אוכל גם אחרי זה להבין את השלבים הבאים שמגיעים. לאחר מכן, בגדול, חיפשתי כתבות בגוגל, כדי להבין שנייה מה המתחים, ולהבין מי עומד נגד מי, את מי זה מעניין, את מי זה לא מעניין. לפעמים שנכנסים לכתבה, אז מראיינים איזשהו גורם מסוים, אז זה יכול לנסות לך איזשהו ליד. אם מראיינים, לדוגמה, את תשובה בהקשר הזה, זה אומר שהוא גורם בעל אינטרס. זה נותן לי הבנה בערך של השחקנים שנמצאים בזירה באופן כללי. השלב הבא היה חיפוש של מאמרים.
דוד הביא לנו נושא ששופע מאמרים, שכמעט הרבה מהם מותאמים בדיוק לשאלה, אז זה היה מאוד כיף ומאוד נוח, שאת יכולה פשוט לפתוח ויש את זה. ובאמת קראתי על בגדול מי נגד מי, מה הסיכונים, מה לא סיכונים. בשפה העברית השתמשת או באנגלית? לא, באנגלית, השתמשתי באנגלית. בשפה העברית באמת לא מצאתי, אבל אני גם באמת מתנהלת יותר באנגלית, ויש הרבה יותר מידע גם, אז זה הרבה יותר נוח. אז באמת חיפשתי מאמרים, ובגדול עשיתי סינתזה בין הרבה דברים, דפוסים חוזרים, היו הרבה מאמרים שהתעסקו בדברים יותר נישתיים, אז לקחתי את הדברים שראיתי שחזרו בכל המאמרים, בהקשר של השאלות שניתנו לנו כמובן, צמצמתי את החיפוש, ובאמת ככה הגעתי לכל המידע הזה. אז העלית את הקבצים של המאמרים ל-AI הפרטי שלך, זה בשלב וביקשת לסכם הטכני. אותם. אז מבחינה טכנית, בגדול, העליתי את הקבצים אל הנוטבוק עליהם, וביקשתי ממנו להגיד לי מה הדברים שהוא רואה שחוזרים על עצמם בכל המאמרים. את כל זה לקחתי והעתקתי לקובץ משלי, וכמובן שסידרתי וקוסמטי ולשנייה להבין ואיזשהו שיח איתו גם. לאחר מכן, אחרי שעשיתי את זה, פיצלתי את כל המידע בהתאם לשאלות. סעיף א', הנה התשובה. סעיף ב', הנה התשובה, לפי המידע שעלה לי מן המאמרים. והדרכה שנתתי. כן. ממש עקבת אחריה. כן, ממש עקבתי אחרי ההדרכה. לאחר מכן פיצלתי, ושזה חלק באמת יותר טכני, שאם אני יכולה באמת להמליץ, פיצלתי את כל שאלה לקובץ אחר, זאת אומרת סעיף א', הנה התשובה, סעיף ב', כל קובץ אחר, ואז ביקשתי מהנוטבוק עליהם לעשות לי אינפוגרפיקה של כל אחת מהתשובות. הוא ממש לא טוב בעברית, אז נדרש קצת ידע בלעבוד בקנווה, שבמקרה יש לי, פשוט ניסיון מקצועי קודם, אבל זה באמת מאוד אינטואיטיבי, ואפשר גם לעשות את זה בפאורפוינט. אז בגדול, הוא מביא לך את האינפוגרפיקה, אבל הוא לא מביא לך את הטקסט. הטקסט זה כזה ערבוב, יכול להיות שהקורסים הבאים שיראו את זה, כבר הטכנולוגיה תהיה מספיק מתקדמת, כדי שהטקסט גם יהיה טוב, אבל אני באמת הייתי צריכה לעבור פשוט אינפוגרפיקה, ולהדביק עליה את הטקסט שאני כתבתי במקום. וזה היה תהליך העבודה הכללי. נהדר. ועוד תובנות או מידע שאת רוצה לשתף? אני חושבת שהנוטבוק אליהם זה כלי מדהים. זאת אומרת, בהרבה מאוד כלי AI שנתקלים בהם צריך לחזור חזרה לטקסט, כי הוא ממציא כל מיני שטויות. הנוטבוק עליהם, מה שמדהים בו, ושאני יכולה באמת להגיד, זה שהוא מביא לך רפרנסים, והוא מקפיץ לך את החלק בטקסט הרלוונטי. מאוד חשוב לעבור על זה בעיניי, כשהוא סתם אומר. פליטת פחמן דו-חמצני, מושפע מאינטרסים תאגידיים, יהיה לך עיגול קטן שרשום עליו אחד, ללחוץ עליו, לראות שבאמת כתוב מה שכתוב, ושזה באמת זה. זה כלי גם שמאפשר לך ללמוד מאוד מהר על נושא שלא ידעת עליו כלום. אני חושבת שזה מדהים באמת ומטורף. וגם להשתמש בזה בכל קורס שיש שדורש אינפוגרפיקה כלשהי. זה באמת כלי מדהים. נהדר. עוד דברים לטובת הצופים? אחלה קורס, תירשמו. לא לזה התכוונתי, אבל אני מקבל את זה בשמחה. תודה רבה, נועם אפק, תלמידת שנה שנייה באוניברסיטה העברית, לומדת פק"ם, שזה מדע המדינה, כלכלה ופילוסופיה. תודה, נועם. תודה רבה.